ואהבת לרעך כמוך, אני השם, רבותיי, זו לא סיסמה. זה דרך כדי להגיע למתן תורה. בלי החבר שלך, אין תורה. אני אשאל אתכם שאלה. אתה יכול להתפלל במניין אם חבר שלך לא יהיה? לא. אתה לא יכול. אתה יכול, יש מצוות, אתה יכול להתחתן אם חבר שלך לא יהיה. אם אין שני עדים, אתה לא יכול להתחתן. ואם אין 10 בשבע ברכות של החופה, אני מתכוון בחופה, אי אפשר להתחתן. ומה תגיד לי, אז רק תעשה טבעת? קלה בלא ברכה אסורה על בעלה כנידה. אז החבר שלך למעשה משלים אותך. אם אין חברותה, חז"ל אומרים או חברותה או מיטותה. אם אין לך חבר, אין לך חיים. אתם מתארים לעצמכם, רבותיי, מה זה אדם שאין לו עם מי לדבר? אתם יודעים כמה פעמים אני מדבר עם אנשים ושופך, שופך, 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 שופך בוז על נדיבים, האוזן שלי כבר מתבשלת. ומדבר, ומדבר, ומדבר. אומר לי, הרב, אתה לא יודע איזה מסע, הורדת את הבח שם הולד. עשיתי נושא בעוד עם חברו. עצם הפורקן הזה שהוא צריך, יכול להוציא, זה דבר גדול. כל פעמים נושא עם אנשים, הוא רק להוציא, תן לו לדבר. שכאלה הוא מדבר, הוא נכנס לו באמצע הדברים. שבעה דברים וחכם וחילופיהם בגולם. חכם לא נכנס בדברי חברו, והגולם בדיוק הפוך, נכנס בפנים. עכשיו אנשים חושבים שגולם זה כללה. איזה גולם אתה? מה זה גולם? תלמד את המושג. גולם זה משהו שעדיין לא נגמר, זה חומר גלם. אם יש לי עכשיו ביד חתיכת עץ, זה שולחן? לא, זה גלם, זה עדיין לא נגמר. גולם זה אדם שהוא לא מוכן, הוא לא מוכשר, הוא לא בנה את עצמו. אתה גולם. בואו נבין את המושגים לעומק שלהם. מה זה גולם? גולם זה אדם לא מוכן. זה אדם בוסר, אתה באמצע. אתה נעצרת באמצע עבודה. אתה לא עובד על עצמך. אם אני רוצה להגיע, רבותיי, לשלמות, אני חייב עבודה. לא יעזור לאף אחד שום דבר. זה לא יבוא לבד, זה לא ישתנה מעצמו כלום. אתה לא תקום מחר בבוקר אחרת, אני מבטיח לך. אם אתה לא תיקח את הדברים לתשומת הלב, ואנחנו לא ניקח דברים לתשומת הלב, ונחליט שאנחנו רוצים להיות יותר טובים, למען עתיד יותר טוב, למען הקרבה שלנו לתורה ולבורא. הבורא יתברך לא אוהב אנשים כאלה שהם בעלי מידות לא טובות. השם אוהב את כולם. אבל אין לך קרבה איתו. האהבה של הקדוש ברוך הוא היא אהבה אינסופית, אבל אין לך קרבה אליו. הוא לא יקרב אותך אליו. אתה תהיה מרוחק. אנחנו צריכים, רבותיי, לדעת שעבודת המידות היא כל השנה. אבל בימים הללו יש סייעתא דשמיא מיוחדת לתקן מידות. סייעתא דשמיא מיוחדת.